מה קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לסרטון חדש של אליה ביונן, ובסרטון של היום אני הולך לעשות משהו שכבר עשיתי בעבר, אבל יש חידוש לדברים האלה, זה לנסות אתגרי טיק טוק. אז אספתי לעצמי כמה אתגרי טיק טוק טובים, שקשורים לקליסטניקס כמובן, כאילו קשורים לדברים מגניבים, והיום אני הולך פשוט לראות ולנסות אותם. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל עם האתגר הראשון, בואו נראה מה הוא. אוקיי, זאת בת. זה כבר אומר שאני חייב להצליח את האתגר. זה אתגר שהיה פעם בטיק טוק, שכיבת צמיחה, עולים לפרס לעמידת ידיים, והיא הוסיפה איזה טאץ' כזה ש... סוג של כזה הולובק, אוקיי. אני יכול לעשות את זה, אבל אולי החלק של ההולובק יהיה לי קצת מסובך, כי בחיים לא קיפלתי את הרגליים בצורה הזאת. הבאתי גרביים מיוחד בשביל זה, כי צריך שזה יחליק, כי אחרת כל הרגליים שלי שריטות. לא, זה לא ככה, רגע. איך מקפלים את זה? החלק של הקיפול מסובך. עכשיו נזכרתי כמה חם שאני עושה את האתגרים האלה תוך כדי. פשוט הסתבכתי קצת רק עם הרגליים, זהו, זה לא שזה קשה או משהו. יאללה, עוד פעם, ברו. אוקיי. לקח לי טיפה יותר זמן, אני מקווה שזה נראה טוב. טוב, אז נראה לי שהצלחתי את זה, את זה עברנו בהצלחה, בואו נעבור לאתגר הבא. אוקיי, הבנתי. צריך פה תנופה וטכניקה. נראה לי את זה כבר נעשה על הפרק, על הזה. Let's go. אוקיי, הצלחנו. בינתיים שתיים שאני מצליח, זה לא קרה נראה לי עד עכשיו, אבל בוא נמשיך. אוקיי, זה חבר, רועי שרבי, חבר גם מהקליסטניקס, הוא עושה כל מיני אתגרים בטיק טוק, אולי חלק מכם מכירים. עכשיו אספתי כמה אתגרים שהוא עשה, ואני רוצה לראות אם אני מצליח. מתח יד אחת, לא מתח יד אחת, זה מתח עם מקל כזה. וואי, אני לא יודע עם איזה מקל לעשות את זה, אין לי פה מקל. אין לי מקל, אז הבאתי מקביל, וזה גבוה המתח הזה, ככה שזה מסוכן יותר, אני לא יודע אם זה רעיון טוב. אני רק אנסה, מקסימום לעבור לאתגר הבא. אוקיי, נראה לי מקל ארוך זה יותר קל, אבל אני חייב לעשות את זה. זה מוזר האמת, רצח. אי אפשר, המתח מחליק האמת. וואי, זה ממש חיכך את המקבילים. תראה, זה הרס אותם קצת. אני חושב שהסטאפ פה לא מספיק טוב, כי אין לי מקל ארוך, וגם המתח הזה הוא מצופה בציפוי כזה מחליק, אז נעבור הלאה. אוקיי, וואו. אוקיי. זו התאבדות מוחלטת, האמת. זה כזה שכיבת צמיחה ופלנץ', אבל 360. אוקיי. אני מוכן לשבור עצם. אוקיי. טוב, בסדר, צריך לנסות כמה פעמים, האמת. זה נראה לי תרגיל של להתרגל אותו הרבה. אי אפשר להצליח אותו על פעם אחת, אבל נראה. אוקיי, האמת שזה מתקרב מאוד. מאי, זה קרוב, אבל זה כואב ברגליים, ואני מת. אוקיי, וואו. איזה כואב זה. אקבל מכות בתחת, ברגל, בכל מקום. טוב, הסתכלתי על הצילום של התרגיל, עשיתי די נחמד, אוקיי? יחסית לניסיונות של כאילו על השנייה, ולא עכשיו תקופה ארוכה. אז נסמן את זה ב-V, ונמשיך לאתגר הבא. יאללה. אוקיי, זה מעניין. פשוט לעשות מתח ככה. זה היה מוזר, אני לא יודע אם זה נחשב הצלחה. הוא עושה את זה בגרסה עוד יותר קלה ממה שאני רציתי לעשות. אני אעשה עוד פעם הרבה יותר טוב, כי ראיתי את הטריק שלו. אוקיי, הצלחנו.
טוב, אז עוד אתגר שעשינו עליו צ'ק. Let's move on to the next challenge. אוקיי, יש פה אתגר של אנדרס סטרונג. בואו נראה אותו רגע. זה פשוט רצף של הרבה שכיבות צמיחה, וזה די מאתגר, אז בואו נראה. אוקיי, אז זה מתחיל בחמש שכיבות צמיחה רגילות. עושה אותה מהר אני רואה. ואז חמש שכיבות צמיחה על האצבעות. ואז חמש שכיבות צמיחה עם כיף באמצע. ואז חמש שכיבות צמיחה עם כיף מאחורי הגב. זה מאתגר כי זה נהיה יותר קשה. ואז שכיבות צמיחה בעמידת ידיים. אוקיי, זה כאילו מתחיל מהקל הקשה, וזה מה שהופך את כל האתגר לקשה. יש לנו את זה, יש לנו את זה. אוקיי, חמש. זה נהיה קשה, אבל עשינו את זה, וואו. חיים לא, עשיתי על אצבעות. טוב, אז סיימנו את האתגר הזה ועשינו לו גם צ'ק, כי הוא יצא אחלה. עכשיו בואו נעבור לאתגר הבא, יש לנו את שתי אתגרים אחרונים, וזה גם של בת, של אותה בת בעצם, שאם אני לא מצליח זה יהיה קצת מביך, אבל בואו נראה. אוקיי, אז מתחילים בווריאציה מאוד מעניינת של מידת ידיים כזה. היא עוברת למידת ידיים על האמות, ואז זוג של המידת ידיים של בנות, לא יודע, עוד פעם, ומתגלגלת. ואז גמישות ששם אני נופל בטוח, ועוד גלגול. אין לי מצב בעולם שאני אזכור את כל האתגר הזה בעל פה ארוך מדי. תקשיבו, נראה לי אני אחלק את האתגר הזה לשני חלקים נטו בגלל מה שאני לא זוכר, זה לא שזה מוסיף קושי. האתגר עצמו הוא לא קשה, הוא רק צריך טכנית לעשות את הדברים ולזכור אותו. אני אחלק את זה לחלק עד שהיא מתגלגלת, ואחרי שהיא מתגלגלת. והחלק השני יהיה עוד יותר מצחיק, כי זה גמישות שם. אין לי את הגמישות של השפגת שלה. רגע. איזה התרסקות. We got it, ברובסקיז. רגע. עוד אחד. לא. שנייה, האמת זה בגלל הגמישות, באמת, אני לא צוחק. זה בגלל שצריך לפתוח רגליים כמו הבנות האלה, ואין לי את זה. אבל עדיין, נעשה גרסה מצ'וקמקת. טוב, החלפנו כיוון, נקווה שמשנה כיוון, משנה מזל. ולט סטארט. אוקיי. שכחתי מה לעשות האמת. טוב, נראה לי עכשיו אני זוכר את זה. צריך פשוט להישאר עם הרגליים תמיד פתוח, אני חשבתי שצריך לסגור. רגע. אוקיי, אני ממשיך, אני ממשיך. רגע, אני ממשיך את האתגר. היא נפלה לככה. רגע, זה הגמישות שלי, רגע. רגע, זה הצליח. ואז התגלגלה עוד פעם. לא זוכר מה יהיה סתם מפה. טוב, נראה לי זהו, לאתגר הזה. טוב, אז אני אקרא לזה חצי קלט שברתי, כי דווקא התמודדתי עם אוטו ויחסית הגמישות שלי ולפעם ראשונה. בואו נמשיך לאתגר הבא, שהוא גם שלה, אותה אחת, בואו נראה מה הוא. או, וואו, זה מעניין האמת. איך היא עושה את זה אבל? את חלק שהיא מעקמת את הגב כזה. אני לא אזכור את זה עוד פעם. אין, היא תמיד מסבכת. מה היא ממשיכה? לא מאמין. אוקיי, בואו ננסה. זה כזה... איך התחילה את זה, נו? אין לי את הגמישות הזאת אפילו. נראה לי יהיה אסון.
היא עשתה משהו עם הצוואר, יש לה איזה משהו בצוואר שהיא... כאילו הראש שלה קטן יותר, אז היא יכולה להעביר את הגלגול. רגע. אוקיי, אוקיי, זה התחלה, רק אני צריך להרים את הרגליים. אוקיי. רגע, עוד כמה ניסיונות. תמיד האתגרים של הבנות זה האתגרים הכי קשים. אוקיי, זאת בת. זה כבר אומר שאני חייב להצליח את האתגר. שווה שאני לא פוצע את המיקרופון, לאמת. טוב, זהו. טוב, חבר'ה, אני מוותר על האתגר הזה, זהו, כישלון. כי צריך לנסות עוד הרבה פעמים כדי להצליח אותו. ואין לי את הכוח לזה עכשיו, כי אני לא רוצה שיש סרטון שיהיה לעד. אז פשוט נסיים כאן, עשיתי כמה אתגרים, הצלחתי דווקא יחסית הרבה. בדרך כלל לא מצליח ככה הרבה, בגלל עניין של גמישות ושטויות כאלה. דווקא היה נחמד הפעם. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תרשמו לי בתגובות ואפילו תתייגו אותי באינסטגרם או בטיק טוק, אליה בונן, זה אותה חשבון בדיוק, אליה, מקף תחתון בונן, תתייגו אותי באתגרים. ואני אעשה את זה לסרטונים הבאים, או תשלחו לי גם הודעה פרטית באינסטגרם, אני רואה את זה. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תרשמו לי בתגובות איזה עוד סרטונים אתם רוצים שאני אעשה בערוץ הזה. תירשמו עכשיו לערוץ, זה מה שעוזר לי להוציא לכם עוד יותר סרטונים בהמשך. תירשמו לערוץ, אנחנו צריכים להגיע ל-30,000 ממש בקרוב. תירשמו לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא בשבוע הבא, יאללה ביי חבר'ה. צאו להתאמן כבר! לפני כמה שנים לקחתי על עצמי משימה להפיץ את התחום הזה, קליסטניקס, לכמה שיותר אנשים בישראל ולשנות את הגישה של איך אנשים חושבים על כושר. בכל מקרה, אני מציע לכם לבוא ללמוד להתאמן בתחום הזה קליסטניקס בצורה הכי מקצועית ובטוחה שאפשר, מהאונליין, מכל מקום ובכל זמן. תוך כדי התהליך אתם תפתחו גוף, תשיגו שליטה מלאה על הגוף שלכם ותצליחו תרגילים מתקדמים כמו פלנץ', פרונט לבר, עליות כוח, מתח יד אחת, דגל אנושי ועוד. לכל הפרטים מוזמנים להיכנס לאתר שלי כאן על המסך, אליהבונן.com, לקרוא שמה אני מציע, להשאיר פרטים בתחתית האתר ונוכל להתחיל בתהליך.